אנחנו שמחים מאוד לארח היום את דייוויד אריסון בבימה. דייוויד הוא יו"ר של עסק חברתי שנקרא The Doing Good Model, ולמעשה המודל שדייוויד מוביל בארגון הזה הוא ממש מתחבר למה שאנחנו עושים כאן בפקולטה לניהול, שזה המשמעות של הכנסת משמעות ותכלית לעשייה בארגונים, הכנסת משמעות לעובדים, הכנסת החשיבה החברתית, הגנה על הסביבה, ואיך זה בסוף משפר את הארגונים. אז אני מאוד שמח, זה ממש מתחבר לדברים שאנחנו עושים כאן. נמצאים איתי כאן בפאנל דוקטור עינב פרידמן, מרצה וחוקרת במחלקה למינהל עסקים, חוקרת בתחום השיווק, גם כן עם היבטים חברתיים. רון זומר, סטודנט בתוכנית שלנו למנהיגות חברתית. יש לנו פה גם חלק גדול מהסטודנטים פה, מהתוכנית למנהיגות חברתית, וגם סטודנטים מהפקולטה, מהקמפוס, גם היחידה למעורבות חברתית נמצאת כאן. אנחנו מאוד מאוד שמחים על הנוכחות כאן. יש לנו גם אורחים, סטודנטים שמצטרפים אלינו דרך הזום. אנחנו נתחיל בשיח פה בפאנל, נעבור, נפתח את השאלות לכם כאן, ואם יהיה זמן, אז גם אולי נספיק אפילו להעביר גם שאלה מהבית. אז נתחיל. דייוויד, במסגרת המודל הניהולי שלנו, אנחנו מדברים על הכנסת תכלית למשמעות לעשייה בארגונים. ונשמח אם תביא את נקודת המבט שלך על החשיבות של הכנסת תכלית ומשמעות לעשייה, ומהניסיון שלך בליווי של חברות עסקיות בתהליכים כאלו, אם תוכל לפרט מעט על האימפקט שזה מייצר באופן כללי, גם על הביצועים של הארגון, גם על הראייה הרחבה של הארגון וכו'. קודם כל, שלום. תודה רבה שהזמנתם אותי, כיף להיות פה. ותודה לכל מי שהגיע. כמשפחה, קודם כל באופן כללי חשוב לדעת, אנחנו עוסקים בעסקים, אנחנו עוסקים בפילנטרופיה, ואנחנו עוסקים ביצירת שינוי במגזר העסקי דרך מודל עשיית הטוב. בעצם הפילוסופיה המשפחתית מדברת על זה שעשיית טוב היא טובה לעסקים, ואנחנו מאמינים ויודעים first hand שלחברות עסקיות יש השפעה מאוד גדולה, מאוד גדולה באופן ישיר על חיי היומיום שלנו, על הסביבה שבה אנחנו חיים, ויש להם גם השפעה גם סביבתית על דרך הייצור וסוג המוצרים והפסולת ומה עושים עם זה אחרי זה. וחשוב שאנחנו נהיה מאוד מאוד מודעים לאיך אנחנו בעצם יכולים להיות בעלי ערך לסביבה ולחברה, ואיך אנחנו יכולים להשתמש בעסקים שלנו כמנוף לדבר הזה. בעצם אם אנחנו חוזרים למקור של למה נוצר איזשהו גוף שעוסק במתן שירותים עסקיים, זה בשביל לתת שירות למישהו, משהו שהוא צריך, תמורת משהו אחר, וזה עוד לא הגיע כל הנושא של מקסום רווחים, זה הגיע הנושא של לתת שירות וכו'. אז קודם כל אנחנו עוסקים במודל עשיית הטוב. במשך כבר 20 שנה עבדנו פנים ארגונית בתוך אריסון השקעות, היום זה מאוד שונה ממה שזה היה נראה ב-20 שנים האחרונות, אבל עסקנו בבנייה של חזון וערכי ליבה בתוך החברות האופרטיביות שאנחנו ניהלנו בפורטפוליו. בעבר היינו בעלי שליטה של בנק הפועלים, של חברת מלח הארץ, שיקון ובינוי, וחברה שאני עבדתי וגדלתי בה בשם מיה, שעוסקת בתחום ייעול תשתיות מי שתייה עירוניות. ובכל אחד מהעסקים האלה בעצם בחרנו להתמקד בדרך שבה
אותו ליבת העסק יכול לתת תרומה לקהילה שלה. לדוגמה, במיה אנחנו התמקדנו על מימוש שפע המים הטהורים בעולם. כל העולם מדבר על מחסור של מים. אם זוכרים, קשה מאוד לשכוח, היה את הקמפיינים בישראל לפני הרבה שנים של ישראל מתייבשת, אז בגדול ישראל לא מתייבשת, היא גם לא הייתה מתייבשת באותן תקופות, אבל רצו להעלות הרבה מאוד מודעות לחשיבות של המים, לצריכה נכונה של המים, ולעובדה, והפוקוס שם היה מחסור. אז אנחנו רוצים להביא פוקוס של היש, יש מספיק מים. אנחנו צריכים לדעת לייצר אותם אולי במקומות שצריך לייצר אותם, להוביל אותם בצורות יעילות, יותר מ-30% מהמים שמובילים בערים פיזית נוזלים החוצה, אז זה מאוד לא יעיל, גם כלכלית, גם סביבתית, גם חברתית, להנגיש מים לכל האנשים. אז גם התמקדנו על הפתרונות, אבל גם מאוד מאוד התמקדנו על התודעה, על התודעה של השפע, על העובדה שיש מספיק מים. אנחנו רק צריכים להתחיל לעבוד בצורה הרבה יותר נכונה בשביל לדאוג שלכולם יהיה גישה למים. ניסיון שלך עם ארגונים מהשנה האחרונה. מהשנה האחרונה, אז קודם כל, כל הניסיון שלנו, ניסיון נצבר, שעבדנו במשך הרבה מאוד שנים עם החברות שלנו. מודל עשיית הטוב זה בעצם מתודולוגיה ופרקטיקה שאנחנו בנינו בשביל החברות העסקיות שהיו בפורטפוליו של אריסון השקעות, ואחר כך לקחנו את התובנות, את הידע, בנינו על בסיס זה פרקטיקה מקצועית, והתחלנו לעבוד עם גופים מחוץ לחברה. אם אנחנו נתמקד בשנה האחרונה, שנה מאוד מאוד מיוחדת, לרע ולטוב, אנחנו במודל עשיית הטוב, תמיד אנחנו במיינדסט של מיינדסט חיובי, ואיך אנחנו יכולים לעשות הכי טוב מהמצב שאנחנו נמצאים בו. אז בעבר אנחנו, את כל המפגשים שלנו נהגנו לעשות בצורה כזאת, שזה ממש ממש כיף באמת להיות פה עם אנשים אמיתיים ולא רק בתוך קוביות בזום. ולא שקלנו מספיק או יותר מדי לעשות מפגשים דרך הזום. יש לי חבר מאוד טוב שהוא מנכ"ל של חברה בתחום המדיה, לקוחות שלו מפוזרים בכל מיני מקומות בעולם, וכשאנחנו נפגשים ואנחנו מדברים, הוא מספר כמה שהנושאים האלה חשובים לו והוא מאוד מאוד מתעניין, והוא לא בדיוק ידע איך ליישם אותם. והם התחילו להתפתח לכל מיני כיוונים חדשים, והרגישו שהם צריכים לחדש או לבנות מחדש את החזון ואת הרגי ליבה ולגייס את אותם מנהלים וצוות הקור של החברה, שיהיו מאוד מגויסים סביב הנושאים. ואנחנו לא ידענו לתת לו את הפתרון, הוא היה מפוזר בחול, אנחנו רצינו שכולם ייפגשו, והנה בקורונה, ואנחנו כולנו נמצאים בבתים, מתחילים להשתמש בזום הרבה יותר, והבנו שאנחנו יכולים היום, ואז, לפני שנה, לייצר אימפקט דרך אותם עובדים שנמצאים בבתים שלהם, דרך הפלטפורמה של הזום. נכון, זה לא 100%, אבל זה מתקרב ככל האפשר, והתחלנו להסב את התוכניות שלנו שנוכל לתת מענה דרך האונליין. וברגע שהיה לנו את הפלטפורמה הזאת, סיפרתי לחבר שלי, אז הוא אמר לי, יאללה, בוא נעשה את זה. והתהליך פשוט היה מרתק. אני אישית לא מוביל את התהליכים, אני לא איש מקצוע. יש לנו צוות מוכשר מאוד שגם כותבות ובונות את התוכניות ומעבירות אותם בפועל, אבל אני נכנס ויוצא ואני מקבל הרבה מאוד פידבקים, וזה תמיד מעניין לראות את הדינמיקה של האלה שמהרגע הראשון הם בפנים, בתוך אותם תהליך, ואלה שיושבים בצד וקצת מחכים ועוד לא מבינים מה קורה, והם טיפה סקפטיים ואומרים איך זה בכלל קשור
לעבודה שלי. ואז אנחנו מתחילים לנהל את השיח, מתחילים לראות, אוקיי, למה אתה עובד פה? איך אתה מביע את הערכים שלך במקום העבודה שלך, ואיך זה קשור למהות ומשמעות של מה שאתם רוצים לעשות בתוך ארגון. ואז ביחד מתחילים להגיד חזון שהוא מאוד מאוד רלוונטי לחברה, ובאותה מידה הצוותים מבינים אותו. אחד הדברים שאנחנו בדרך כלל, איך אנחנו בונים חזון, בעל הבית של החברה לוקח איזשהו יועץ, יושב בחדר כמה שעות, מגדירים איזשהו משהו ואומרים לחברה, זה החזון שלכם. אוקיי, חלק יתחברו, חלק לא, ואז אתה מתחיל לעשות כל מיני פעולות. אבל כשאתה מוציא את זה מתוך האנשים שמובילים את התהליכים, אתה מחבר אותם לזה בצורה עמוקה, יש להם בעלות על זה. הם מרגישים שייכים, הם מרגישים שזה חלק שלהם, ומגויסים לזה ברמה שגם יעבדו יותר מדויק, גם יעבדו בצורה יותר לויאלית, גם יעבדו בצורה הרבה יותר הרמונית עם השותפים שלהם בחברה, וביחד הם יוכלו לעשות הרבה מאוד דברים טובים, בין אם זה השפעה דרך אותו עסק ושירות שהם מייצרים, או כל מיני דברים מסביב בשביל לייצר תרבות הרבה יותר חמה, או הנגשה לקהילה בצורה שהיא תורמת ומכילה ומתנדבים וכו' וכו'. כשנכנסים לארגון כזה אפשר לחוש את זה באוויר. כן, כן. יש ארגונים כאלה שהם ככה, הם עוד לא יודעים לבטא את זה, וברגע שזה יוצא מהם החוצה, הם גם מדביקים. מדביקים אחרים. יש לנו לקוח אחד אנחנו לא מומחים בקיימות, אבל הנושא של קיימות מאוד מאוד חשוב לנו, ואנחנו מעלים אותו על סדר היום, אנחנו מדברים על זה עם החברות, ואיך אנחנו יכולים להיות יותר קיימותיים. אחד הדרכים זה להסתכל בתוך המשרד, מחזור, יעילות אנרגטית וכו', שינו את הנורות ללד, חוסכים בחשמל, יותר ידידותי לסביבה, פתאום מדבקים את כל הבניין, אומרים יאללה, כל הבניין להיות יותר ירוקים. זה השפעה שיש לה אדוות, ריפל אפקט כזה, שהוא קונטייג'ס, כשאנשים עושים טוב הם רוצים להביא עוד יחד איתם. דיוויד, דיברת על האנשים הסקפטיים. יש לנו דוקטורנטית בפקולטה שחוקרת את התפיסה של ערך חברתי בעיני הלקוחות, וכמה זה באמת משפיע על העדפה ובחירה של מוצרים. והיא מצאה שזה קשור, ערך חברתי קשור למה שאנשים אומרים במוצר שחשוב להם, אבל בבחירה בפועל זה לא באמת קשור. ויש מחקרים אחרים שאומרים שדווקא ערך חברתי הוא מאוד חשוב לבחירה ומאוד רלוונטי, ושאנשים מוכנים לשלם יותר בעבור ערך חברתי. והשאלה היא איך מתמודדים עם האנשים הסקפטיים, והאם באמת לקוחות חשוב להם הערך החברתי הזה כשהם בוחרים מוצר או שירות? הטרייד-אוף של ערך חברתי ולשלם יותר על זה, זה בעצם איזושהי התנגשות ערכית פנימית בסופו של דבר. כי מצד אחד אתה רוצה להוציא פחות כסף בשביל לקבל את אותה תמורה. מצד שני אתה גם רוצה לקדם ולתמוך בדברים שהם יותר ידידותיים בסביבה. אז קודם כל פה בנושא הזה מאוד חשוב שהחברות שמציעות את אותם מוצרים ינסו ככל האפשר להיות כמה שיותר קרובים ותחרותיים למחירים של האחרים. זה מאוד עוזר לתמרן אנשים לצרוך את אותם מוצרים. אני באופן אישי, אז יש את העניין של הרגלים, וההרגלים האלה מילדות וכל החיים, והנושא של מוצרים שהם יותר ידידותיים לסביבה, יותר בריאים, ברי קיימה וכולי, זה חדש יותר, זה מתפתח,
וכשאתה הולך ל... אני, באופן אישי, כשאני הולך לסופר, או אני הולך לקנות איזשהו מוצר, ביגוד, או משהו כזה, זה... כשזה... משהו שאני כבר אוהב, שאני יודע, שאני רואה שהם מתחילים לעשות יותר, זה מחזק אותי באותו, באותו ברנד. כשיש לי את השאלה של הטרייד-אוף של מה שאני מכיר והנוחות, לא תמיד בהכרח המחיר, אבל איזשהו סוג של פחד מהלא נודע. זה אני מכיר, זה אני יודע שזה יחזיק לי איקס זמן או יהיה לי טעים במידה מאוד גבוהה. אבל אני משתדל, אני משתדל, אני באופן אישי, אני חושב שיש תודעה שמאוד גוברת לשם, אבל החברות צריכות לעזור לנו. הן צריכות לעשות את זה נגיש, צריכות לעשות את זה זול, יחד עם זה שזה בריא וידידי לסביבה. טוב, בדרך כלל באמת יציקת ערכים חברתיים, יש לה טרייד-אופים מטרות אחרות בארגון. וזה בדרך כלל גם עולה לנו יותר, או לפעמים אני חושבת על ארגונים שמעסיקים בעלי מוגבלויות, אז יש תפיסה אולי שהאיכות של המוצר היא פחות טובה, או ארגונים שמוציאים את העובדים להרבה ימי התנדבות, אז אולי הם יהיו פחות פרודוקטיביים ולקדם את המשימות שלהם ביומיום. ויש סקפטיות. והשאלה איך אנחנו, אנחנו מאמינים בפקולטה בחשיבה מחוץ לעוגה. אנחנו מאמינים שאין טרייד-אוף באמת בתוך העוגה. שאם אנחנו נוכל לשכנע שבעצם חשוב לדאוג לשפר את המצב של בעלי העניין, של העובדים, של הלקוחות, של הקהילה, אז יהיה אפשר להגדיל את העוגה ולהגדיל גם את הערך לבעלים. והשאלה היא איך אנחנו מצליחים להוביל אנשים לחשיבה הזו של מחוץ לעוגה. איך, כי באמת אנשים הם מאוד סקפטיים. בעולם הציני של היום, אנשים רואים את מה שהם מקבלים באותו הרגע מהמוצר, וערך חברתי זה כאילו benefit כזה שהוא מאוד היפותטי. זה נכון. בתוך המודל, אז במודל עצמו יש לו כמה מימדים. יש לו את הבסיס של 13 ערכים. יש לנו את הדרך שבה אנחנו מנגישים מהאינדיבידואל, לארגון, לסביבה. ואז יש לנו מעגל חיצוני כזה שבעצם מתייחס לדרכים שונים להנגיש ערכים שונים ותהליכים שונים. לחלק זה דרך אמונה, אז אותם סקפטים קצת חסר להם את אותם אמונה שצריך לתגבר את זה. וחלק זה דרך ההוויה שלהם, שמאוד מאוד מחוברים. וחלק צריכים פשוט להתחיל לעשות, לא מאמינים, פשוט לקפוץ למים ולהתנסות, ואז לאט לאט האמונה מתחילה לגבור, ובעצם אתה עובר מאחד לשני כמה וכמה פעמים. Leadership זה דבר מאוד חשוב, כי יש אנשים שמאמינים בכל הדברים האלה שאפשר גם וגם וגם ולא צריך לוותר לא על העובדים הטובים, לא על רווחיות, ואפשר גם לתת שירות שהוא added value לקומיוניטי וידידותי לסביבה וכולי וכולי. וככל שיש לנו יותר כאלה, זה בונה הרבה יותר case study. אנחנו רואים שאותן חברות לאורך זמן הן יותר איתנות ברגעי משבר, הן יותר רווחיות דווקא מבחינה מחקרית. אנחנו רואים יותר ויותר שלחברות כאלה יש אלפא על חברות אחרות. אם אנחנו מסתכלים בשנה האחרונה, אז אנחנו רואים חברות שהן מדורגים גבוה ב-ESG, ESG זה Environmental, Social and Governance. זה מדד עולמי שמסתכל על מגוון רחב של אלמנטים והתנהלויות ותודעה בתוך החברה. ואנחנו רואים שחברות שיש להם ציון ESG או ציון ESG גבוה, הם היו לאורך המשבר הזה הרבה יותר איתנות, וכשהתחלנו לצאת מזה, הם יצאו הרבה יותר חזק מכל האחרים.
ואנחנו רואים שהנושא של העלויות באיזשהו שלב זה מתהפך. הרי זה תמיד היה ככה שבתחילת הדרך משהו נורא יקר עד שזה נהיה, עד שטכנולוגיה נהיית יותר מיינסטרים ויותר מונגש. טלוויזיה פעם היה unheard of שיהיה למישהו בבית שלו טלוויזיה או מחשב. לכולנו יש היום מחשב בתוך הכיס. אז מסתכלים היום נגיד על תעשיית הרכבים, שזה מדהים מה, מה שקורה שם. העולם מתחיל להחליף את ה-combustion engine, את המנוע הבנזין הרגיל, ברכבים חשמליים. היום אנחנו כבר מגיעים למצב שרמת העלות ומורכבות ליצירת רכב חשמלי יהיה יותר טובה מזה של רכב מסורתי. ואנחנו מאמינים שהמהפכה כאן, המהפכה של הרכבים החשמליים היא כבר כאן וזה קורה, יש לזה השפעה מדהימה. והיו כל הסקפטים בעולם, כולנו היינו סקפטים, כולל אני, לגבי רכבים חשמליים, אני עדיין סקפטי לגבי אוטונומיים, אבל לגבי החשמליים היינו מאוד מאוד סקפטים. היום בתור איש עסקים ומשקיע, אני מתחיל להסתכל על, על התחום הזה בצורה מאוד מאוד רצינית, והרבה מאוד דברים מאוד מאוד מעניינים קורים שם, והעובדה ש... היכולת לבנות רכב ביותר זול היום, זה, זה, זה דחיפה מאוד מאוד משמעותית. היום יש מחקרים שהם כבר בליבת הניהול, פעם זה היה מפורסם בכתבי הסדרים, היום זה מתפרסם ממש בליבת כתבי עת, בפייננס ומרקטינג, שבעצם מראים את, את הקשר בין האחריות החברתית לביצועים עסקיים. לא, לא סתם קורלציה, זה ממש סיבתיות. ובשבוע שעבר היה פה מנכ״ל מגדל, הוא בעצם בא ואמר שחברות שלא הולכות בדרך הזו הן מהוות סיכון. זה מתחבר למה שאמרת קודם. אני חושב שבהקשר הזה זה קצת יותר בנושא של העובדים מכל דבר אחר. כי קשה לדעת את מה המהות או סיבתיות או הקשר, אבל כשאתה מסתכל בצורה מאוד יבשה, חברות שעוסקות ב-CSR, proper CSR, לאו דווקא doing good in business, אתה כבר רואה שם שיפור, כי אותם עובדים מרגישים שיש איזשהו ערך מוסף מעבר ל-day to day. העובדה שיודעים שאותה חברה תורמת לסביבה, אם בכלל נותנים להם להשתתף בחלק מקבלת ההחלטות על לאיפה חלק מהתרומות, אז הם בכלל מגויסים לזה. כשיוצאים ומתנדבים, למשל ביומאסים טובים שחלקכם אולי מכירים, אז מרגישים מאוד מאוד גאווה. החברה שלנו, שאנחנו במיה, אנחנו רכשנו חברה בפורטוגל באיזשהו שלב. חברה שבנויה משש תאגידי מים שונים, כל אחד בעיר אחרת, בעצם חברות עצמאיות שמנוהלות על ידי חברת אם. כשאנחנו נכנסנו לשם, אחד הדברים הראשונים שעשינו היה פעילות של יום מעשים טובים בינלאומי, Good Deeds Day. ביחד הלכנו כל העובדים, כל ה-500 עובדים מכל המקומות לכל מיני פרויקטים ברחבי פורטוגל, זכיתי להצטרף לנסיעה הזאת. ופתאום אתה מתחיל לשמוע מאנשים מפעילות התנדבות של כמה שעות. פתאום אני מרגיש שייך לחברה ולא רק לתוך החלק שלי. אז לדברים האלה יש השפעה יותר גדולה לפעמים ממה שאנחנו חושבים. כן, דיוויד, לארגון שאתה מנהל קוראים מודל עשיית הטוב. מה הוא טוב לפי תפיסתך וכיצד ניתן לקדם אותו למען החברה והסביבה? זו שאלה טובה. מה זה, אתה יודע, מה זה טוב לפי תפיסתך, זה תמיד מן הסתם מאוד מאוד סובייקטיבי. בתכלית הזאת אז אני אסתכל על זה בתור אחריות, responsibility and accountability, בעצם במה שאני עושה,
לא רק מבחינה עסקית, אבל גם בדברים, אחרים. קשה מאוד להגדיר מה זה, מה זה טוב. אני חושב שלרובנו יש איזשהו קונסנזוס לגבי זה, אבל בסופו של דבר זה לייצר השפעה חיובית על משהו או מישהו אחר בעזרת הכלים שיש לך. מה היה החלק השני של השאלה? כיצד ניתן לקדם אותו לטובת החברה והסביבה? כיצד ניתן לקדם אותו לחברה וסביבה? אז כל אחד יכול, קודם כל חשוב לדעת שכל אחד יכול להיות סוכן שינוי. אתם כותבים את זה בצורה מאוד מאוד יפה בחזון שלכם פה, שרשום בכל מקום. זה לא קלישה, זה נכון. וכל אחד יעשה את זה בצורה שמתאימה לה ולא, בהתאם לאותו תשוקה וחזון. גם אם עדיין לא מגדירים אותו, יודעים את קיומו, הוא יושב שם איפשהו בתת מודע ומניע אותנו. אז להתחבר לזה, לזכור את זה, וכששכחנו את זה, להתחבר ולזכור את זה שוב. והדבר השני שאני יכול להציע, זה ללמוד קצת מהניסיון שאנחנו, של העבודה שלנו במודל עשיית הטוב. יש לנו לא מעט ניסיון באיך חברות יכולות להניע את הדברים האלה. יש עוד שאלה? אחד מהערכים שמקדם המודל הוא חירות פיננסית. למה הכוונה ואיך זה בא לידי ביטוי? אוקיי. אז חירות פיננסית זה בעצם, זה הערך המוביל בחזון של בנק הפועלים. כשאימא שלי הגיעה לראשונה לדירקטוריון של בנק הפועלים, היא הייתה האישה היחידה, החזון של החברה היה להרוויח כמה שיותר כסף, ולא היה שום חשיבה או חשיבות בעצם לאדם, ללקוח, והיכולות הפיננסיות, הידע הפיננסי של הלקוחות. אז קודם כל זה נולד משם, לשים את הלקוח במרכז, לתת ללקוח כלים לידע פיננסי לקבלת החלטות נכונות. נכונות, כל אחד זה סובייקטיבי לעצמו, אבל ללמוד איך לבנות תקציב, להתנהל על פי תקציב, לצרוך אשראי. רובנו לא יודעים, במידה ואנחנו נדרשים לצרוך אשראי, אנחנו לא יודעים איזה אשראי הוא יותר נכון, כי אחד הוא בעל ריבית הרבה יותר גבוה מאחר, וככל שאנחנו נדע, אנחנו נהיה יותר חכמים. תכנון קדימה, רב שנתית למשפחות. אז קודם כל לתת ללקוחות את היכולת, את הכלים, להתנהל פיננסית בצורה הרבה יותר טובה, לקבל החלטות בצורה הרבה יותר חכמה. וזה פוקוס מאוד מאוד גדול של הבנק היום, באיך שהם מתנהלים. כשאנחנו מסתכלים בתוך מודל עשיית הטוב על הערך חירות פיננסית, אז יש כמה משמעויות. יש את המשמעות של האינדיבידואל. ברוב המקרים, העובד בארגון לא בהכרח יודע איך לקרוא את התלוש משכורת שלו. לא יודע למה איקס אחוזים הולכים למישהו אחר. ואנחנו, אחד הדברים שאנחנו אוהבים לעשות זה לתת הכשרה וידע. אז אנחנו בתוך הארגון מסבסדים קורסים שעובדים יכולים להשתתף וללמוד על כלים לניהול פיננסים, כמו כל הדברים שתיארתי קודם. ובהקשר הארגוני, אז מדובר בעצם במיינדסט. מיינדסט של חירות פיננסי. זה אומר שאתה רוצה להיות חברה רווחית, אבל אתה רוצה להיות חברה אחראית. אתה יכול להיות חברה מאוד מאוד רווחית ומאוד מאוד בזבזנית,
אתה יכול להיות רווחי ואחראי, וככל שאתה יותר אחראי, אז אתה יכול לתת יותר תשואה גם לבעלי מנויות וגם לתרום לקהילה ולסביבה. וגם בתודעה, אם אתה חברה שעדיין לא רווחית, אז פה גם נכנס טיפון את האלמנט של, של תודעת השפע, ש... איך אתה משקיע את הכסף? אתה יודע שיש לך X כסף, השקיעו בסטארט-אפ כלשהו, השקיעו בו X כסף, צריך לתאב את זה בצורה הכי נכונה. ואתה יכול להיות במוד של חוסר, לא מספיק לי לכלום, צריך כל הזמן לגייס עוד. או שאתה יכול להיות במוד של שפע, אוקיי, מה שיש לי זה מספיק, או בוא נעשה את המיטב. עם מה שיש לי, ואנחנו הרבה יותר יצירתיים ונמצא פתרונות כנראה יותר טובים מאשר אם אנחנו נהיה ב-state of mind של לא, זה לא מספיק למה שאני רוצה להגיע. אם אנחנו מבינים בסוף שזה לא מספיק, אז ממשיכים הלאה, אבל להיות במיינדסט המתאים. נפתחת שאלות. אם מהזום רוצים לשאול שאלות, אז נשמח אם תשלחו צ'אט. בצ'אט הודעה לאמיר, והוא יעלה אתכם בהמשך. כן. שלום, רק אם תוכלו להציג שם ומאיזה תוכנית. קוראים לי אלעד ואני מתוכנית מנדל. מנהיגות חברתית. כן. וקצת קשה לי, וכשאני מסתכל על המילה סקפטיות ומסתכל קצת על הצד, אני רואה גם, אני מרגיש לפעמים ציניות מסוימת מצד החברות הגדולות. לא תכננתי דווקא לדוגמה את בנק הפועלים שזה, תכננתי את זה תתחיל, אבל אם נכנסת ליום המעשים הטובים, אז גם, כאילו, הדיבור הוא, אנחנו רוצים לתת את המידע ואת הכוח ללקוח, אז שמנו לכם פה פיצ'ר בצד, אבל עדיין, כל פעם שתיכנסו לאתר, ננסה לשכנע אתכם לקחת הלוואה. ובסופו של דבר, כאילו זה מרגיש לי מאוד מס שפתיים, גם יום המעשים הטובים. אני מנהל ארגון, אני נותן לחבר'ה אצלי לשתף ביום המעשים הטובים, כי אני לא רוצה להיות רע ולא לתת להם, אבל אני מסתכל על זה בציניות מאוד מאוד גדולה. בוא לקחנו לך לקוח מאיפשהו את הבית, אבל נצבע לך את הגינה הקהילתית שתרגיש קצת טוב עם זה. אז באמת, אני כן רוצה לנסות להבין קצת איפה זה כן מנסה לחלחל ללב של הארגון, כי הרבה פעמים אני מסתכל על זה מהצד ואני אומר, אוקיי, הם עושים ממני צחוק. כימיקלים לישראל עכשיו הוציאו קול קורא שהם רוצים לתמוך בפרויקטים ירוקים. תגידו לי, אתם בסדר? אתם מזהמים את כל העולם ואז אתם נותנים 20,000 שקל בשביל לתמוך בפרויקטים ירוקים כדי שהלוגו שלכם יהיה ליד מגמה ירוקה? כאילו... טוב, יש כל מיני דברים שאני לא אוכל לפרט עליהם. במיוחד בנושאים של בנק הפועלים. דברים שאני יכול להגיד, העסק המרכזי בסופו של דבר של בנק זה מתן אשראי. אז הוא לא יכול... You can't really sugarcoat it. מה שאתה כן יכול לעשות זה כשאתה נותן אשראי, אתה עושה איזשהו וידוי שאותו בן אדם שלוקח את האשראי יכול באיזשהו צורה לעמוד בו, אם לא, אז למצוא את הדרכים להגיע להסדרים. אני כן יודע להגיד שבנק הפועלים הוא הבנק הכי טוב במדינה בדברים האלה. הנושאים של אחריות תאגידית, יום מעשים טובים, לשלוח עובדים, אני לא אתייחס לחיל ספציפית, אבל דברים יכולים להיראות מהצד, ולפעמים זה באמת מס שפתיים. אני יודע להגיד ספציפית לגבי בנק הפועלים שהם ארגון מאוד מאוד שונה ממה שהם היו לפני עשור. שזה לא המון זמן למערכת שכזאת. החל מהאנשים שנמצאים שם, שהם אנושיים, ושאר התוכניות שיש שם. כשאתה מסתכל על third party recognition, חברה מובילה בישראל בגיוון תעסוקתי, אני לא אזכיר את ארגון מעלה,
אבל ב-ESG, אחת החברות היחידות במדינת ישראל שמדורגות ב-ESG בדירוגים מאוד גבוהים, אם אני לא טועה, אולי אפילו הבנק היחידי בישראל שמדורג על ידי ESG, על ידי ארבעה גופים בינלאומיים מוכרים מאוד. יש הרבה מאוד דברים, ודברים כמו לקחת אשראי, לא עמדת בזה, לקחו לך את הבית, דברים מצערים אולי קורים, אבל אני יודע שבבנק הזה הם עושים כל מה שהם יכולים לעשות בשביל שדברים כאלה לא יקרו. אני יודע להגיד שבארגון הספציפי הזה זה לא מס שפתיים. קשה מאוד אם רואים איך שרואים מבחוץ ואיך שחווים, ואני לא יכול להבטיח לך שכל אינטראקציה עם בנקאי הוא נעים ונחמד וכיפי או משהו כזה. יש הרבה חברות שהן באמת מספתיים, שהן לא ידידותיות לסביבה, ומנסים לעשות פרויקטים בשביל להיראות טוב בקטע כזה או אחר. זה חלק מהטרנספורמציה. הדברים האלה יעברו את הטרנספורמציה לאורך זמן, והם יעברו בתקווה לדברים שהם אינהרנטי טוב. עוד? כן. אז הבוקר מתחיל בילדים קופצים עליי ועל אשתי. יש לנו שלושה ילדים מקסימים בכיתה ב' א' ובגן. אז ברוב הימים, היום אני דווקא הרשיתי לעצמי לישון טיפה יותר בבוקר לבוא רענן, אבל ברוב הימים אז אנחנו מתחילים בעצם עם הילדים, ארוחת בוקר, הסעות לבית ספר, לגנים. בימים שאני לא לחוץ בזמן, מיד אחרי זה להגיע למשרד או לפגישות, אז אני אוהב להתחיל עם ספורט. הייתי רוצה לתת איזשהו עצה שחובה לאכול ארוחת בוקר כל יום, בריאה או whatever, אני גרוע בזה, אני לא מאוכלים טוב בבוקר. סדר יום משתנה, אני בורחתי בעשייה במגוון רחב של דברים, אני לא אפרט את כל התפקידים הרשמיים שלי, יש לי יותר מדי כרגע, אבל אני מעורב גם בעסקים המשפחתיים, גם בפילנטרופיה, גם בעסקים פרטיים שאני עוסק בהם, וגם עד לאחרונה הייתי מנכ"ל, עד ינואר הייתי מנכ"ל של מודל עשיית הטוב, פרט שקט, שובטתי איתי כבר מההקמה, התנתה, והרבה פגישות. אני משתדל לסיים את היום שלי מוקדם ככל האפשר. פעם הייתי גם טס הרבה, היום פחות, אבל לא רק בגלל הקורונה, אבל גם בגלל אופי העבודה. ואני משתדל לסיים 4:30, ולהיות עם הילדים אחר הצהריים. יש לנו משרדים במיאמי, בניו יורק, ועבודה גלובלית, אז לעתים יש גם כל מיני שיחות או מפגשים, פגישות שרק מתחילים ב-4-5 או כאלה. אין איזה סדר יום משהו מגניב או משהו כזה. איך שלפעמים אני מסתכל על היומן ואני אומר, יום קליל, או יום מפוצץ, אבל הברכה זה שזה מגוון, ואני תמיד משתדל להשאיר זמן לעצמי. אני לאחרונה גם שאני טיפה פחות, טיפה מוריד מלחץ מהיום-יום, ואני לפעמים לוקח כזה יום
סידורים כזה, לא בדיוק סידורים, אבל כזה, לנקות ראש וכאלה, זה גם חשוב. יאלן, נעים מאוד. השאלה שלי היא קצת יותר רחבה אולי, אבל בנאום שלה ב-2016 לאום, גרטה טונברג אמרה ש-I still believe the biggest danger is not inaction. The real danger is when politicians and CEOs make it look like real action is happening, when in fact almost nothing is being done apart from clever accounting and PR. אז אני יודעת שדיברנו קודם טיפה באמת מהשאלה הקודמת על האם ארגונים באמת מתעסקים ב, you know, what's material, בהקשר של מטריאליטי, מה שבאמת חשוב, לעומת משהו אולי הוא יותר שולי, אבל רב מאוד מסקרן אותי איך אתם חושבים דווקא על אלמנט אחר, על העיסוק שלנו במדידה ובקביעת בנצ'מרקים אל מול איזשהו, אתה יודע, החברה שלנו תפחית את פליטות גזי החממה שלה ב-50% לעומת בנצ'מרק שאנחנו בעצם בתור החברה בוחרים, כנראה הנקודה הגבוהה ביותר שאי פעם היינו. ואם אנחנו מסתכלים על כל המערכת כולה, האם ה-incremental steps towards, I guess, climate, you know, reducing carbon emissions, או לעשות יותר טוב עם הכסף שלנו, האם הסטפס, ה-incremental steps האלה באמת הולכים להוביל אותנו לאן שאנחנו רוצים? מאוד מעניין אותי איך אתם חושבים על זה, שגם אם באופן יחסי חברות אולי משתפרות, כן, והחברות שאתם מדברים איתן ובונים להן תוכניות, שיפור יחסי בסופו של דבר לא בהכרח יעביל אותנו למקום שבו אנחנו רוצים להיות באופן אבסולוטי. זאת אומרת, גם רכבים חשמליים באופן עקרוני, כן, הם, זה דבר מצוין, יש הרבה פחות זיהום, יש הרבה פחות הכל, אבל אם הם נורא זולים ולכל אחד מאיתנו יהיה 5 מהם, יכול להיות שבכל זאת לא נגיע ליעדים שלהם אנחנו באמת רוצים להגיע. אז מאוד מעניין אותי לחשוב איך אתם חושבים, לשמוע איך אתם חושבים על המתח הזה בעצם, בין הרצון להשתפר באופן יחסי לבין הצורך בשיפור באופן אבסולוטי. תודה. כן, זה סיפור לא קטן. אני אענה לך במשהו שאולי לכאורה מאוד לא קשור. יש סרטון שאני מאוד מאוד אוהב, שקוראים לו The Starfish. זה מראה ילד בחוף הים, עם הרבה מאוד כוכבי ים על החוף. והילד מרים אחד וזורק אותו למים, מרים עוד אחד וזורק אותו למים. ובא מישהו ושואל אותו, ילד, מה אתה עושה? אומר, תכף יהיה שפל וכל הסטארפיש יישארו פה והם ימותו. זה זורק אותם למים. אבל יש פה אלפים. אתה בטוח לא יכול לעשות שינוי, אתה בטוח לא יכול לייצר אימפקט. הילד הסתכל, הקשיב, הנהן, הלך, הרים כוכב ים, זרק אותו למים, אמר, עליו השפעתי. Incremental change will lead to transformational change. קל מאוד להתייאש, לחשוב שהדברים לא אפשריים, אבל ככל שאנחנו נחשוב ככה, אנחנו בטוח לא נגיע ליעד. אז אם אנחנו רוצים להגיע ליעד, אז אנחנו צריכים לקחת אחריות, אחריות אישית, אחריות קולקטיבית, ובסופו של דבר, כל אחד יכול להיות אחראי רק לעצמו, ואיך שהיא והוא מחליטים להתנהל. ולעשות את הכי טוב ולנסות לייצר את הכי טוב עם זה. האם זה יהיה מספיק טוב? האם אנחנו נגיע לאותו יום ה-Doomsday או לא? I don't know. אבל כל עוד אנחנו נכנעים לזה, אז אנחנו בטוח לא נגיע ולא נעשה טוב, וגם אישית, פנימית, החיים יעברו בצורה הרבה יותר קשוחה.
אז דרך היחידה שאני יכול לתת איזשהו הצעה בנושא זה אחריות אישית של כל אחת מאיתנו בכל מה שאנחנו עושים. עוד שאלות? נשמח. אוקיי. כן, אני. מהזום, ואז נחזור. אני יכולה? זום, כן, כן. תן לנו שלושה טיפים להכשרה טובה של מנהלי עתיד, ועם איזה כלי אתה חושב שבוגרי הפקולטה לניהול ייצאו מהלימודים שלהם? שלושה טיפים ל... להכשרה טובה של מנהלים. אוקיי. תשתפו את הצוות בלמה אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים. לפעמים אנחנו פשוט מציבים יעד כלשהו ומצפים שהעובד יגיע לשם מבלי שהוא בהכרח מבין איך זה תורם ספציפית למה שהם עושים או לתמונה הכוללת. ככל שיכולים להתחבר ולהבין את התמונה הכוללת ואת המשמעות, אז יהיה יותר קל להתחבר למשימה וליישם אותה בצורה טובה. להיות moral compass, לעבוד דוגמה. לא רק לצפות מהצוות סטנדרט מסוים ולהתנהל בצורה אחרת. אם הציפייה היא להגיע בשעה מסוימת, אז המנהל צריך להגיע באותה שעה ולעמוד בכל הסטנדרטים ויותר שהוא מציב לעובדים. ולהיות, יש עוד כל כך הרבה, אבל להיות סקרנים וללמוד ביחד, להיות פתוח, לא לפחד לתת קרדיט. מנהל שלא יודע לתת קרדיט לעובדים שלו זה בגלל שהוא מפחד שהעובדים יחליפו אותו אם יחשבו שהוא טוב, שהם טובים מדי. אז ככל שאתה כמנהל תעצים ותיתן קרדיט לעובדים שלך, אתה בעצם מנהל יותר טוב. אז יש עוד הרבה, אבל כן, זה כמה. חן, גם תוכנית מנדל. היום כשאתה מגיע לארגונים ואתה רוצה לעשות אצליים איזה שינוי בתחום של עשייה חברתית, אתה מגיע דרך לכובע של בוא נעשה טוב, או דרך כובע של איך זה הולך לתרום להם ברמה של תפוקה, ברמה של שימור עובדים, גם וגם, ואם ברמה של תפוקה ושימור עובדים, אז אשמח אם יש איזה נתונים. אנחנו חייבים ככל האפשר לחבר אותם, לחבר את זה לשיחה שלהם, למהות ומשמעות של אותה חברה שאנחנו מגיעים אליה. מאותה סיבה, כאשר לנו יש את ה-13 ערכים שלנו, אנחנו לא רוצים לבוא ולהטמיע את ה-13 ערכים, קחו, זה ה-core value שלכם, תטביעו אותם, לא, יש לכם את ה-core value שלכם, אנחנו בעצם משתמשים בערכים שלנו כהשראה וכלים לעזור לכם בחזון וערכי ליבה שלכם. מבחינת שימור עובדים, אין לי איזשהו בנצ'מארק כללי. זה גם מאוד, מאוד משתנה, זה מאוד משתנה ממקום למקום. אבל כאשר יש חברות ויש לנו לקוח כזה שיש להם דרגים מאוד מאוד טכניים שנשארים איקס מסוים של זמן, ככל שאתה יכול להגביר את הזמן הזה בחודש, חודשיים, חצי שנה, זה גם יותר טוב לחברה וגם יותר טוב לרווחיות של החברה. ואנחנו רואים, כל המחקרים מדברים על, אבל לא בהכרח עדיין מוכיחים את,
שכאשר עובד מרגיש משוייך למקום עבודה ומחובר למשמעות, שהם עובדים, שהם נשארים שם יותר זמן, והם עובדים יותר טובים ועובדים יותר נאמנים. יש לפרופסור דן אריאלי קצת מחקרים שמדברים על זה, בעיקר במדד האושר של העובדים בתוך האושר באלף של העובדים בתוך הארגון. אנחנו יכולים, אני יכול להעיד מהניסיון שלי בתוך מגוון רחב של עובדים, בין אם זה היה מהחברות שניהלנו בפורטפוליו של אריסון השקעות או בתוך המטה, אנשים לא ממהרים ללכת למקומות אחרים. יש תחלופה, אבל אנחנו ראינו שאנשים אוהבים להישאר במקום של הארגון אכפת ממנו. שהארגון עצמו הוא קצת יותר אנושי. ניקח עוד שאלה אחת. כן. היי, שמי נעמה, אני גם סטודנטית במנהל מורים חברתית, ורציתי לשאול, נתת את הדוגמה של הסטארפיש, שזה כאילו סיפור מאוד חמוד ונקרא אותו, אבל איך אנחנו באמת כאילו, דיברת למשל על להיות יותר אקולוגי בעבודה, אז כאילו שיש לנו ללדים ודברים כאלה, וזה דברים מאוד נקודתיים, שבסופו של דבר לפתור בעיות אקולוגיות עצומות, אנחנו צריכים לעשות יותר, כי יש בעיה יותר רוחבית. אז איך, אם אנחנו משתמשים בתפורה של הסטארפיש, במקום שהילד יזרוק אחד-אחד, שיש איזה דחפור שיעיף את כל הסטארפיש, כאילו, זה גם חלק מהעשייה, או ש... כי זה מרגיש לי, כאילו, סליחה שאני קצת צינית, אבל כשאנחנו שמים כזה פלסטר על משהו שהוא מאוד קטן ושולי, ומטפלים בדברים נקודתית, ולא בעצם שהשינוי הוא רוחבי וכל זה. אני לא חושב שיש לי תשובה טובה. זה עניין של פרספקטיבה, שוב. זה... כל דבר קטן עוזר. צריך לעשות גם את הדברים הגדולים, גם את הדברים הקטנים, וצריך לייצר טרנספורמציה שהיא אמיתית. כשאני מסתכל על יעדי האום, על ה-SDGs, Sustainability Development Goals, שהאום הציב וכל הממשלות בעולם פחות או יותר כאילו אימצו את זה, והרבה מאוד מהחברות בעולם מדברים בשפה הזאת. בואו נהיה ריאליים, האם תוך 10 שנים יהיה אפס רעב, אפס עוני, אפס פליטי חממה, הנגשה של מים ל-100% מהאנשים? כנראה שלא, אבל שוב, אם אנחנו לא ננסה לעבוד על זה ונשאף להגיע לשם, אז אנחנו בטוח לא עוזרים. ואני אחזור לדוגמה של הרכבים החשמליים, שזה התחיל ממשהו קטן, התחלנו להיות יותר fuel efficiency, עברנו ל-hybrid ועוברים לחשמל מלא, ומה זה עוזר לנו לעבור לחשמל מלא אם אנחנו עדיין על תחנות חשמל על פחם. אז אנחנו עושים את המעבר ל-wind, ל-solar, ל-natural gas, ל-thermal solar, ל-hydroelectric וכל כל ה-renewables. צריך לשנות הכל. אבל ככל, בסופו של דבר, כל דבר קטן יתווסף למשהו מאוד מאוד גדול. אז כן, אנחנו חייבים את התחפורים שיבואו ויעשו את השינוי הגדול, אבל זה מתחיל בשינוי של הקטן, של האחד-אחד. ככה אנחנו מגייסים עוד בן אדם, עוד בן אדם, עוד בן אדם. אם אני אחזור ליום מעשים טובים, לפני 15 שנה היינו קבוצה של כמה מאות מתנדבים. היום במדינת ישראל
בשנת קורונה היה 1.5 מיליון מתנדבים, שנה לפני זה היה 3 מיליון מתנדבים, וב-108 מדינות, 110 מדינות בעולם שיש פעילויות ואנשים שיוצאים ועושים טוב, אנשים שלא עשו פעילות קודם, יוצאים ועושים פעולה למען מישהו אחר. יש לזה השפעה, בין אם ברמת התודעה לרמת העשייה והאוטפוט בסופו של דבר, יש לזה השפעה, יותר אנשים, ככל שיותר אנשים יתגייסו לזה, כך יהיה לנו סיכוי יותר טוב להצליח. כן, שאלות שקצת נגעו בהם, אבל אחרי זאת אני אשאל. כחלק מהמודל שמציב הארגון, ישנם מערכים שפע וקיימות. כיצד היית מתאר אותם, וכיצד הם מתכתבים אחד עם השני בפעילות הארגון על רקע, על הרקע של הגידול של האוכלוסייה האנשית שהגדלה כל שנה, וההחמרה במשבר האקלים? כן, זה שוב, זה אחד הנושאים שאנחנו חייבים לעשות כל מה שאנחנו יכולים. אז אני נוגע לא מעט ברכבים חשמליים היום, אבל ניקח את אמזון לדוגמה. אמזון חברה שדרך השליחויות שלה יש להם בעצם פוטנציאל זיהומי כל כך רחב, ונכנסה לשם מנהלת קיימות והתחילה להעביר כל מיני תהליכים, ובעבר לא היה אכפת להם וזה לא היה על האג'נדה. היום זה על האג'נדה שהם ימזערו עד אפס את פליטי החממה של העשייה של החברה. אחד הדברים שהם עושים זה בשביל השליחויות של Amazon Prime, הם קנו 100,000 רכבים חשמליים של יצרן רכב חדש שיוצא לשוק עכשיו בשם Rivian, ובעזרת הרכבים האלה הם יוכלו להוריד דרסטית transportation ולוגיסטיקס, זה מהדברים הכי מזהמים בעולם, הפעולות הכי מזהמות בעולם. וברגע שהם הופכים את זה לאפס ומשתמשים בחומרים, יש לזה השפעה מאוד גדולה. אז כמו שדיברנו קודם, אז הם לא בהכרח עובדים על לפתור איזשהו בעיה, אבל הם קצת מפסיקים להיות בעיה, שזה מאוד מאוד חשוב בפני עצמו. שפע, אני חושב שזה מאוד מעניין שבחרתם לשאול ולדבר על תודעת השפע, כי זה משהו שעולה כאן הרבה מאוד בשיחה ובשאלות, בין אם במודע או לא במודע. אבל כאשר אנחנו בתודעת שפע, אנחנו בתודעה שיש פתרונות ושאנחנו יכולים לעשות אותן, ושאנחנו ניקח אחריות על העשייה הזאת. אם אנחנו ניקח את הדוגמה של המים, אם במקום מסוים יש פיזית שפע של מים, בתודעה שלנו אנחנו גם צריכים להתנהל בצורה הזאת. אנחנו צריכים להתנהל לא בצורה בזבזנית במובן של השפע, אלא במובן האחראי, להבין, להוקיר ולהיות אחראי בשימוש של המשאבים. אנחנו ככה מלמדים הרבה את הסטודנטים כל מיני כלים אנליטיים כדי לקבל החלטות, ואני שואלת את עצמי, כשאתה מקבל החלטות קשות, כמה אתה משתמש באינטואיציה לעומת שימוש בכלים אנליטיים? אני לא משתמש בכלים אנליטיים. אני למדתי את כל הכלים האנליטיים כבר כשהייתי באוניברסיטה, ולמדתי מנהל עסקים התמחות במימון. בקורס של קבלת החלטות עסקיות, כבר אז לקחתי את כל החומר הזה ואני מתנצל. אני מתנצל. אבל הבנתי כמה שזה לא מאוד רלוונטי, באמת כאשר צריך לקבל החלטה. יש נתונים שצריך לקחת בחשבון, יש הרבה מחשבה וראייה וצריך להתייעץ ולשמוע קולות ודעות. מאוד חשוב כשמקבלים החלטות על דברים כמה שיותר גדולים אפילו, כמה שיותר דעות
ואם הדעות הן שונות מהדעה שלך, אז יותר טוב אפילו. חשוב, הנושא, אז הנושא האנליטי, לאו דווקא כלים, אבל הנושא האנליטי הוא שם, הוא תמיד שם, הוא חייב להיות שם. אבל יש כמובן את האלמנט האנושי, האינטואיציה, התחושה, שמשהו לכאורה נראה כאילו שזה טוב ושזה נכון, אבל משהו מונע ממך מלעשות את זה. זה יכול להיות או בגלל שזה לא באמת נכון, או אתה עוד לא בשל לזה, או שאתה עוד לא בשל לזה. יש החלטות לפעמים גדולות שאני יכול לקבל בשנייה. אני תמיד אקשיב ואתייעץ, וזה תמיד בא עם מגוון של מידע, אבל אני יכול לקבל איזושהי החלטה מאוד מאוד מהר, ויש דברים שהם דווקא קטנים מאוד, שהתהליך ההחלטה יכולה לקחת יותר זמן. אין איזשהו סיינס לנושא הזה, חשוב להקשיב לבפנים, ובשביל לעשות את זה צריך קצת ללמוד איך עושים את זה. אבל להקשיב, וברוב המקרים לישון על זה. שאלה אחרונה, מה זה ניהול מוביל חברה בעיניך? ניהול מוביל חברה. אז קודם כל, יש בו את המילה של מוביל, ומוביל זה לקחת אחריות, זה לגייס, זה להניע לפעולה. אם אנחנו מסתכלים על החברה, ואני לוקח את זה מהמקום של society, ולא חברה עסקית. אז תשומת לב, מודעות, ערנות, אחריות, להקשיב למה החברה צריכה, מה יעזור להם, מה הם יצריכו, ומשם לבוא לתת את המענה. מצוין. תודה רבה. דיוויד. ממש מרתק, למדנו על החשיבות של תכלית, משמעות, ערכים, ניהול ארגונים. אפילו קיבלנו כמה טיפים למנהלים, מנהלים לעתיד. תודה רבה שהגעת אלינו, שמחנו מאוד לארח אותך כאן בבימה.